חברים, היום משהו ממש ממש כיפי. תקשיבו, למה תפוח כזה כמו שסיימנו לאכול וחצי לימון שיושב על השיש, למה הם יכולים להיות פתרון מעולה לאנשים שאין להם גינה, אוקיי? אז ראשית, כאן אתם רואים את הגרעינים של התפוח וכאן את הגרעינים של הלימון, והיום נראה איך אנחנו הולכים לגדל עצים מהשניים האלה, אוקיי? הכי פשוט שיש. לפני שתקפצו ותגידו, בונה, אפשר לגדל את זה הרבה מאוד זמן ולא יהיה לזה פירות, אז קודם כל אני רוצה להגיד, הלוואי ונגיע למצב הזה שהם יגדלו אצלנו הרבה מאוד זמן והם באמת יהיו גדלים, ונכון, סביר להניח שהפירות שיצאו להם, כי סביר שיצאו להם, לא יהיו טעימים כמו אלה שאכלנו, אבל זה בכלל לא משנה, כי זה פתרון מעולה לאנשים שאין להם גינה, ולאנשים בכלל שרוצים להכניס ירוק לתוך הבית ונמצאים בפתרון מגורים זמני ועדיין רוצים להנעים את הזמן שלהם, ובכלל זה תהליך מדהים ויפה שהילדים גם יכולים לעשות, כי זה מאוד מאוד פשוט, והכי חשוב, לא עולה כסף, חברים, אפשר להכניס הרבה מאוד ירוק בלי דברים שעולים לנו כסף. אז איך אנחנו מתחילים? אוקיי, בשלב הראשון מה שאני עושה, אני לוקח קערית, אוקיי? קערית קטנה הכי פשוטה שיש, זה גם יכול להיות איזה קופסת פלסטיק קטנה, כזאת שאני ממחזר אותה, לא משנה. לקחתי את הקערית, אני לוקח נייר סופג, נכון יש את הנייר סופג הזה? אוקיי? אז לקחתי אחד נוסף והרטבתי אותו וקיפלתי אותו בעצם לארבע, אתם רואים אותו אחד? רטוב ומקופל, אני מכניס בפנים. יפה, מרפד אותו, יפה, יושב לפנים. לוקח את הגרעינים ומתחיל לסדר, אוקיי? משתדל שלא יהיו צפופים מדי, אוקיי? פשוט, אתם רואים מה אני עושה? זורק אותם, בלי שום כוונה אפילו. אני לא מתחיל לסדר, לא כלום. חברים, ככה. לא עושה איתם מעבר לזה שום דבר. לוקח את האלה של הלימון, אלה יותר חלקלקים כאלה, הופ. קפצתי לשם בכלל, אחר כך נסדר, יפה. יפה, לימון, ניקח עוד לימון, נפל לי, אוקיי, אני משתדל להרחיק אותם אחד מהשני, כדי שלא יעלו עובש בתוך התהליך הזה, אוקיי, זהו חברים, זה כל הסיפור, לוקח ניילון, כזה, נצמד, יפה, כדי לעשות אפקט של חממה, והכי חשוב חברים, אחרי שעשיתם את זה, אתם עושים חורים, הרבה מאוד חורים חברים, לפחות 10 חורים פה, שכל המקום הזה יהיה מעובר, אחרת זה יעלה עובש, אוקיי? זהו, זה כל מה שעושים, עושים חורים, מניחים את זה בצד, בתוך הבית, במקום מוצל, לא צריך מעבר לזה שום דבר. מה קורה? אתם שואלים איך זה ממשיך? אחרי חודש, אוקיי? אחרי חודש, לוקחים את הדבר המופלא הזה, פותחים אותו, במהלך החודש הזה לא פתחתי את זה פעם אחת, לא שמתי לזה מים אפילו פעם אחת לניילון. אנחנו יכולים להסתכל ולראות מה המצב שלהם, אם אנחנו רואים שזה מעלה עובש, אז סביר להניח שזה לא מוברר או שזה יושב ביותר מדי מים. אם אנחנו רואים שזה לא זז בכלל, אז אפשר לבדוק שנייה, לפתוח ולראות אם הניילון יבש, אם הוא יבש אז צריך להרטיב אותו שוב פעם. זהו חברים, יש לנו פה אחד גדול, שימו לב את התפוח הגדול הזה, הופ, שימו לב איזה יופי, הנה לקחתי עוד אחד פה, בואו נכניס אותו, איפה התפוח הגדול? יפה, חברים, שתיל מזרע, רואים את הזרע, את הזרע עצמו, שהוציא את הגיבול, את העלים, ואת השורש היפה הזה, ועכשיו אני אקח הציץ קטן, ואני אעשה חור באמצע, ואני אכניס את השורש בפנים, בעדינות, ואני אדק קצת מסביב. חברים, יש לי פה שתיל של תפוח. אלה תפוחים נוספים שאמורים לצאת, ופה אתם רואים שהלימון לוקח לו קצת יותר זמן. אז אנחנו נחכה ונמתין איתו, אנחנו עדיין לא נעשה איתו שום דבר, זה הלימון, אבל אתם רואים? מתחיל להוציא לו פה, אנחנו נמתין איתו, אנחנו ממש לבד, לא עשיתי שום דבר, לא עזרתי לו, כלום. חברים, דרך מדהימה, להכניס ירוק לתוך הבית בלי לשלם על זה שקל.